תודה רבה. דיברנו על רעש, וההרצאה הבאה שלנו תעסוק דווקא בקולות. קולות מאירופה והפוטנציאל שלהם לתעשייה המקומית. הדוברת היא דוקטור נילי מנדלבליט, היא בוגרת אוניברסיטה העברית במדעי המחשב ובעלה דוקטורט מאוניברסיטת קליפורניה, סן דייגו. היא מנהלת תוכניות חלל, תעופה ותחבורה באיסרד, שזה המנהלת הישראלית של תוכנית המו"פ האירופית. היא חברה בוועדת החלל של המועצה הלאומית למחקר ופיתוח, ואני מזמין אותה לסדר דבר. אני יודעת שזה כבר מאוחר, ובטח כולם עייפים, אבל אני מקווה שהכותרת של הזדמנויות מימון תאיר כאן אנשים. אז כמו שאורי אמר, נילי מנדלבליט מאיסרד, איסרד זו מנהלת של ממשלת ישראל, מנהלת בין-משרדית, שהמטרה שלה היא לקדם שיתופי פעולה בין ישראל לאיחוד האירופי, בנושא עמו. סליחה. אז המטרה של איסרד זה לקדם שיתופי פעולה בין גופים ישראלים ואירופיים בנושאי מחקר ופיתוח ולייצג את ישראל ואת האג'נדה הישראלית בגופי מדיניות מו"פ באירופה. אנחנו עוסקים במנהלת במספר רב של תוכניות, אבל התוכנית המרכזית זה התוכנית המסגרת, ה-Framework Program, FP של האיחוד האירופי, ובהמשך המצגת אני אדבר עליה. אז מה זה תוכנית המסגרת של האיחוד האירופי? זה הכלי המרכזי לממן שיתופי פעולה במחקר ופיתוח באירופה. למיטב ידיעתנו, זו תוכנית המו"פ, שיתוף הפעולה של מו"פ הגדולה בעולם. בשנים האחרונות היא בעיקר, בגלל ההאטה הכלכלית באירופה, היא בעיקר הדגש שלה הוא לחזק את התחרותיות של התעשייה האירופית, אבל היא גם, המטרות שלה גם לתמוך במדיניות האירופית, וליצור בכלל איזה מין מרחב אירופי משותף של מחקר ופיתוח, כך שזה לא יהיה מבוזר בין כל מיני מדינות ומקומות שונים. היא מכסה באמת כל התחומים המרכזיים והחשובים של המחקר ופיתוח והתעשיות החשובות, ותעופה אולי לא ספק נחשב סקטור מרכזי במימון, כשתכף תראו גם את המספרים שמשקיעים בזה, אז ראשית נחשבת כתעופה, נחשבת כתחום תעשייה מרכזית באירופה, נחשבת כתעשייה שחדשנות בה הוא נושא מאוד חשוב, וגם שהחדשנות בה מראים שהיא מאוד זולגת לסקטורים אחרים, ולכן הממשלה שם, הפרלמנט האירופי, רואה חשיבות להשקיע בזה, ושזה באמת יגיע לכל תחומי הכלכלה האחרים, וזה גם כמובן תחום שדורש הרבה שיתוף פעולה בינלאומי, ולכן נדרש כאן מימון ממשלתי. אז זה המדינות שחברות בתוכנית האירופית, יש את כל המדינות של האיחוד האירופי ומדינות נלוות, שישראל אחת מהן, ישראל היא מדינה נלווה מאז 1996, וזה אומר שאנחנו בעצם גופים ישראלים זכאים לאותם תנאים שגופים אירופאים זכאים, ובעצם ההסתכלות בתוכנית הזו זה על ישראל כחלק מאירופה בהקשר הזה. מי יכול להשתתף בתוכנית הזאת? רוב, בעצם הדרך להשתתף זה התוכנית מפרסמת קולות קוראים, קולות קוראים שנקבעים בוועדות באירופה עם נציגים מכל המדינות החברות. אני יושבת בוועדות שרלוונטיות לתחומים שאני מתעסקת, שאורי הזכיר קודם. רוב ההגשות לקולות קוראים זה בקונסורציומים של לפחות שלושה שותפים משלוש מדינות, אבל יש גם דווקא בתעופה, יש הרבה הגשות שהן לגופים יחידים. ומה שחשוב לי להדגיש, הקולות קוראים האלה, אנחנו תכף נראה קצת דוגמאות, הציפייה היא שההגשה של השותפים האלה זה לאו דווקא השותפים הקלאסיים של מו"פ, זה לאו דווקא תעשייה וחוקרי אקדמיה וכדומה, אלא הרעיון הוא באמת להביא מסביב לשולחן אחד את כל השחקנים שרלוונטיים בשביל לפתור איזושהי בעיה, ולכן זה כולל גם הרבה דברים שפונים ל...
לכל ה-public authorities, לרשות תעופה אזרחית, רת"א, רשת, מנהלי שדות תעופה, מגדלי פיקוח, טייסים, טייסים לשעבר, אוקיי? טייסים שפרשו ורוצים היום לתרום יותר לחשיבה ולאסטרטגיה. כולם מוזמנים להגיע לדברים האלה, וכמה שיותר ממדינות שונות ומניסיונות שונים וחשיבה שונה, יותר מבורך. התוכנית, כמו שאמרתי, היא פעילה מ-84, ישראל נכנסה ב-96, אתם יכולים לראות פה את התוכנית משמאל לימין, כמה היא גדלה, כמה חשיבות יותר ויותר נותנים לה. התוכנית שאנחנו נמצאים בה כרגע היא התוכנית השמינית במספר, שנתנו לה את השם הורייזן 2020. התחילה מ-2014 עד 2020, בתקציב של, התקציב קצת ירד, 177, אבל זה באזור היום 72-73 ביליון יורו לתוכנית. אני לא רוצה להיכנס לשקף הזה יותר מדי, זה תוצאות של השתתפות ישראלית מהתוכנית הקודמת, מהתוכנית המסגרת השביעית. מה שחשוב אולי רק לראות, ישראל, ממשלת ישראל כחברה בתוכנית משלמת את חלקה היחסי בתל"ג, התל"ג הישראלי מול התל"ג האירופי. שילמנו לתוכנית הקודמת קצת מעל חצי ביליון יורו, 535 מיליון, וגופים ישראלים החזירו, כמו שאתם רואים כאן, 875 מיליון. אז באמת היה החזר של 60% יותר, גם אם מסתכלים רק על הרמה הכספית, אבל לא ספק היתרונות הם של השיתוף פעולה הרבה יותר גדולים רק מהכסף. טוב, זה המבנה של תוכנית הורייזן 2020. שוב, אני לא אכנס, אני רוצה להסתכל על תוכנית תחבורה, שזו התוכנית המרכזית שבה נמצא מימון בתחום של תעופה, אבל יש גם תחומים אחרים, יש תחומים של ייצור, תהליכי ייצור מתקדמים שיכול להיות מאוד רלוונטי, של חומרים, של תשתיות, מעבדות וכדומה, יש הרבה באמת תתי תחומים למימון, אבל נסתכל על תוכנית תעופה. מבחינת מטרות, שוב במהירות, המטרות העיקריות של תוכנית תעופה זה ראשית הקיימות, כל הנושאים הסביבתיים שהוזכרו פה קודם היום ותכף גם נראה אותם בקולות קוראים, נושא של רציפות, אני לא יודעת איך לקרוא לסימלס, אבל כשהנושא של safety וsecurity גדל כל הזמן הדגש שלו, הנושא של התחרותיות של התעשייה האירופית, ובזמן האחרון נעשה יותר ויותר חשוב כל הצעד, כל הפרמטרים ההתנהגותיים, הדמוגרפיים, החברתיים וההשפעה שלהם על כל התחומים וגם על תעופה. אז מבחינת קולות קוראים, אני כרגע מסתכלת על תוכנית העבודה, תוכניות עבודה הן דו-שנתיות, והקולות קוראים יוצאים מהם. תוכנית עבודה של 2016 ו-2017, יש קול קורא מרכזי שנקרא Mobility for Growth, ותחתיו יש נושאים של לתעופה, אבל יש גם נושאים cross-cutting של תחבורה, ויש בהם גם דברים רלוונטיים לתעופה, אז נסתכל עליהם. וגם על שני תוכניות גדולות מאוד שממומנות על ידי הורייזן 2020, שזה Clean Sky וסזר. כאן אתם רואים את הנושאים שפתוחים עכשיו להגשה לקול קורא של בתעופה. ההגשה, דרך אגב, הדדליין להגשה זה בינואר, אז מי שמזהה את עצמו באחד מהנושאים שאני אזכיר עכשיו ורוצה להגיש, אז ממש צריך לפנות מהר וכדאי לפנות מהר. או לפחות להתחיל בעבודה, לחפש את השותפים, ואפשר הכל להתחיל דרך איסר, דרך שיחה איתנו, ונתחיל להפנות למי, עם מי אפשר לדבר. אז הנושאים שפתוחים כרגע, זה אחד בכל הנושא של הורדת צריכת אנרגיה ופליטה. אתם רואים פה את הנושאים ספציפית, כל מיני פיתוחים טכנולוגיים של electric aircraft, התפתחויות במנוע, במבנים לתעופה ובשימוש בדלקים, תחליפי דלקים. זה נושא אחד. נושא שני, שדובר עליו פה הרבה היום, הנושא של הורדת הרעש בתעופה. אתם דרך אגב באדום, מה שכתוב זה הסכום של, זה הסכום פר פרויקט, אבל יש כמה פרויקטים שממומנים כל שנה בכל תחום. אתם רואים שזה תקציבים גדולים, נגיד 5-9 מיליון יורו. הכוונה הוא לקונסורציום פה גדול, שכמו שהזכרנו קודם, באמת משתף את כל מי שצריך לתרום בשביל להגיע לפתרונות. אז הנושא השני זה הורדת רעש, כשמסתכלים פה גם, שהוא גם מהצד של פיתוח טכנולוגיות, אבל גם בצד של איך לעשות אססמנט של
אימפקט של aviation norms, כך שהדובר הקודם בדיוק טארגט לדבר הזה, ובכלל גם להבין כל מיני גורמי רעש חדשים, מכלי תעופה חדשים, כמו נושא של הסוניק בום. נושא שלישי, אמרנו לשמור את התעופה האירופית כמובילה הוא דבר מאוד מאוד חשוב. דרך אגב, באירופה הם נחשבים כמובן כמובילים בתעופה, אבל הם גם זהירים. ההסתכלות היא מאוד שבאמת צריך להשקיע בהרבה חדשנות, ואם הם ישקטו על השמרים, אז כל מיני גורמים באזורים אחרים של העולם יקבלו יותר הובלה. ובעצם מזהים פה בכל קורא זוהו נושאים שמאמינים שחשובים היום, בעיקר ליצרני המטוסים. זה אומר שכבר נגמר זמן? אני עוד בהתחלת המצגת. מה? הלכתי עם זה. מה? לסיים. טוב, אז אם ככה לא נדגיש הרבה, אני באמת עוברת מהר, אמרנו את הנושאים, אתם רואים פה את הנושאים החשובים לתעופה, ליצרני המטוסים. Breakthrough Innovation מדבר יותר על טכנולוגיות שעדיין לא משתמשים בהן בתעופה. ועוד נושא כאן שכדאי שישראלים ייכנסו, הוא מתייחס למפת דרכים של ה-CARES, ה-Advisory Council של Aviation Research, שבנתה מפת דרכים לאיחוד האירופי, למטרות להגיע ל-2050, זה פותח ב-2012, ובעצם אומרים עכשיו אנחנו צריכים איזו קבוצה שתשב ותסתכל על זה ותראה איפה יש חסרים. וגם איפה, עוד נושא כאן זה איזה מדינות או אזורים לא כל כך, לא משתתפים מספיק, וישראל לא משתתף פה מספיק, וחשוב שיהיה איזשהו ישראלי בקבוצה הזאת, ושנוכל לדחוף את ההשתתפות של ישראל בזה. עוד שני נושאים מתעופה, אז אתם רואים פה כללית על Aviation Safety Challenges, עוד דוגמה כאן דרך ה-Aviation Safety Challenges, שמדובר לא רק על טכנולוגיות, גם איך לזהות כללית סכנות, אבל גם הכל קורה, זה פונה לכל הנושא של סרטיפיקציה של, של, של Aircrafts ו-Components, אז רטה, מי שבקהל פה, קוראים לכם. ונושא נוסף חשוב מאז האסון של German Wings, כל הנושא באמת של הבריאות הפסיכולוגית והבריאות בכלל של טייסים ונהגים, וזה כל קורה בעצם ללמוד באמת מה הגורמים שמשפיעים, למצוא דרכים לעשות אססמנט לטייסים לפני טיסה, וגם כל מיני רעיונות על איך בעצם איך אפשר לעקוף או לאמן בשביל להתגבר על הבעיות האלה. עוד כמה דקות יש לי, כן? טוב, אני אזכיר מהר, כי זה באמת, חוץ מהקולות קוראים האלה, מה שנקרא joint undertakings גדולים, שההורייזן 2020 תוכנית תחבורה תומכת בהם, שכאן הרעיון הוא בעצם איזשהו פרויקט זיהוי באירופה של איזשהו פרויקט מאוד מאוד גדול, ובמקום שיעשו את זה בקולות קוראים בדידים שנתיים, בעצם מוציאים את זה לאיזה גוף מנהל, נותנים לו תקציב גדול של כמה ביליונים, והוא מוציא את הקולות הקוראים. אז השני נושאים האלה, האחד הוא Clean Sky, שזה בעצם פיתוח הדור הבא של המטוסים, שיהיו ירוקים יותר בתפיסה מאוד רחבה, הן מבחינת הורדת רעש, הן מבחינת הורדת פליטה, אבל גם דברים כמו תהליכי ייצור שהם ירוקים יותר. זה נוצר ב-2008, אתם רואים פה מה כלול בתוכו, גם איתור של טכנולוגיות שיאפשרו את המטוס הירוק יותר, גם בנייה של conceptual aircraft, כלומר המחשבה איך יראה כלי טייס עתידי שיכיל את הטכנולוגיות האלה, וגם דמונסטרציות, שזה בעצם לקחת איזושהי טכנולוגיה שכבר התחילו לפתח אותה בקלין סקאי, עם כלי טייס קיים, ולנסות את הטכנולוגיה הספציפית הזו לעשות לה אינטגרציה לתוך הכלי טייס ולראות הפעילות שלו. אתם רואים פה קצת דוגמאות של conceptual aircraft, של business jet ו-short medium range aircraft, דוגמה של דמונסטרציה שהייתה לאחרונה רק במאי של הליקופטרים, שהגישה שלהם נעשית על בסיס של
מערכות ניווט לווייני, מערכת האירופאית של אגנוס. טוב, יש לכם כאן את התקציבים, ואת הלוגוים כאן זה החברות שמובילות, החברות האלה, את התקציבים, הקלינסקי החדש, הורייזן 2020 מממן של 3.6 ביליון יורו, אלו החברות המובילות, אבל הן לא, הן מקבלות את הכסף להוביל את כל הדבר הזה, אבל הן חייבות לקחת את בערך 70-80% מהכסף הזה ולהוציא אותו לקולות קוראים, שזה שוב הקולות קוראים שאתם יכולים לפנות אליהם. יש כאן הן קולות קוראים להיות שותפים מובילים בדבר הזה, וגם קולות קוראים שיותר פונים לחברות קטנות ולאקדמיה, ממש יותר כמו מכרזים לספק חלקים של הפיתוח. תעשייה אווירית הייתה בקלינסקי 1, אנחנו עכשיו מעודדים ובאמת עסוקים בכל הכניסה של ישראלים לקלינסקי 2. ויש לי עוד דקה? לא? הכי מעניין, לא. יש דרישה של הקהל. הג'וינט אנדרטייקינג השני זה סזר, שהוא על הנושא של השדרוג של ה-ATM, של ה-Air Traffic Management. כאן החברים זה יורו קונטרול והאיחוד האירופי שמממן שליש מהסיפור, יורו קונטרול, שליש והתעשיות. הגופים כאן שחברים בזה זה הרבה יותר, זה תעשייה, אבל הרבה יותר רחב מזה, גם רשויות תעופה, חברות תעופה. ראשית, מבחינת ועדת הניהול של הדבר הזה, עד היום, למיטב ידיעתי, הנציג הישראלי היחיד שהיה זה מילעל, ואנחנו עכשיו בעבודה עם סזר בשביל להיכנס לוועדות האלה. עכשיו, מבחינת ה-R&D, ישראל לא השתתפה בחלק הראשון של סזר, שהיה בתוכנית המסגרת הקודמת, ועכשיו באמת השתנו הרוחות מכמה סיבות. ראשית, ההסכם שמיים פתוחים, הזכירו פה קודם את היתרונות והחסרונות, או היתרונות רק של ההסכם שמיים פתוחים. אז עוד יתרון זה שאחד מהסעיפים בהסכם זה שיש מו"פ משותף, והמו"פ הזה הוא בעצם דרך סזר. אז עכשיו זה המקום לישראל להיכנס, יש התקדמות ביחסים, כמו שאני יודעת, של רטה עם יורו קונטרול, וגם מבחינה טכנולוגית, סזר היום מעוניינים שישראל תיכנס, והסיבה היא שני אלמנטים חדשים שנכנסו לתוך סזר, לתוך סזר החדש, סזר 2, שמתחיל בעצם בימים אלה וממומן על ידי הורייזן 2020, וזה האינטגרציה של כתב"מים, של ארפס, מה שהם קוראים, אינטגרציה של כתב"מים בתוך המרחב האווירי, האזרחי. זה נושא אחד, והנושא השני זה הגדילה, החשיבות של תחום הסקיוריטי, וספציפית של סייבר סקיוריטי. זה שני תחומים שהמנהלים של סזר היום אומרים, אנחנו רוצים את ישראל, אנחנו צריכים את הידע של ישראל, בואו תשתתפו. אז אני באמת קוראת לכולם לבוא להשתתף. אוקיי, קולות קוראים בסזר, תבואו לדבר איתי. אני רק מילה אחת אחרונה. רוצה להזכיר גם פרויקט אגניס, European GNSS in Israel, משהו שלא קשור להורייזן 2020, אבל איזשהו פרויקט שאנחנו ב-ESRD מובילים ביחד עם סוכנות החלל הישראלית, שהוא ממומן על ידי אירופה במטרה לערב יותר שחקנים בישראל בתוך מערכות ה-GNSS, הניווט הלווייני האירופי, כשתעופה זה כמובן תעופה ותחבורה בכלל זה, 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 זה פרטנר מרכזי של הסיפור הזה. אני קוראת לכל מי שנמצא כאן מתעניין בנושא הזה להירשם אצלנו בדייטאבייס. אנחנו כבר עשינו סדנה בנושא הזה, מושב בכנס אילן רמון פה בפישר. נבנה עכשיו תחנה של אגנוס, שזה תחנת RIMS, Ranging and Integrating Monitoring Station, שישמש אמור לשמש דבר ראשון לנחיתות בעזרת דיוק של ניווט לווייני שנבנה על ידי תעשייה אווירית. אנחנו תומכים בדבר הזה, אנחנו מתכננים גם עוד technical trainings ופגישות עם אירופאים, אז יש פה את הלינק למטה ואני מזמינה את כולם להירשם. תודה.